תודה רבה לך, שמעון. גם אנחנו משדרים מירושלים, המשדר המרכזי. אנחנו מתחילים. שלום לכם וערב טוב, אנחנו כאן עם המשדר המרכזי עד השעה 9. אנחנו פותחים כמובן עם עדכוני הקורונה. שוב, מספר הנדבקים ביממה חוצה את קו האלף. מספר הישראלים שהובחנו עם נגיף הקורונה בתשעת הימים מאז תחילת יולי חצה את 8,000 הנדבקים, 118 חולי קורונה במצב קשה. הממשלה שוקלת הטלת סגרים על מספר ערים בארץ, כשראש העיר ירושלים משה ליאון מתריע שבמידה ויוטל סגר על שכונות בעיר ירושלים, אלו יהפכו להיות מדגרות קורונה, כך לדבריו. בעוד מספר דקות יציגו ראש הממשלה נתניהו ושר האוצר ישראל כץ את התוכנית הכלכלית להתמודדות עם משבר הקורונה. עד שתתחיל מסיבת העיתונאים, הלל ביטון רוזן, אנחנו עם העדכון שלך. כאמור, הערב בשעה 9:30 מתכנסת ועדת השרים כדי להחליט על אילו אזורים להטיל סגר. כן, נכון. אז קודם כל, מבחינת נתונים, 922 נדבקו בקורונה מאז חצות ועד לשעה 6:30 בערב. ועדת השרים תתכנס בשעה 9:30 ותחליט האם לענות לבקשת משרד הבריאות ולהטיל סגרים בין האזורים ובין הערים שיהיה בהם סגר חלקי. כרגע באף עיר מלבד ביתר עילית לא מדובר על סגר מלא. זאת בית שמש, ירושלים, לוד, רמלה, קריית מלאכי, אשדוד ומודיעין עילית. רעננה כרגע, שהיה שם מוקד התפרצות די גדול בקרב מסיבות של בני נוער לא חוקיות שהתקיימו, כרגע משום מה החליטו לנתק אותם מהטלת סגר לפחות חלקי, אבל כן לתגבר שם במערך הבדיקות. יש איזושהי תחושה היום די רווחת שמשרד הבריאות פשוט נמצא סביב איזושהי קריסה. הוא מנחה את כל בתי החולים בארץ היום להקים חדרי מיון קדמיים בכדי להתמודד עם נגיף הקורונה, שבכל בית חולים יהיו ערוכים לקלוט חולי קורונה. זה לא היה אפילו בגל הראשון, וזה ככה מתווסף לעוד דיווחים מבכירים במשרד שפשוט מעידים שהם פשוט נופלים מהרגליים במילים הללו. כשאפשר גם להתקן שהשר רפי פרץ נשלח לבידוד לאחר שבא במגע עם חולה מאומת. נוסף לבני גנץ והשר אוחנה כמובן, שר הביטחון והשר לביטחון הפנים, שנמצאים גם הם בבידוד. חולה מאומתת התגלתה בכנסת ישראל, עובדת בוועדת הכלכלה והרווחה. הדברים האלה כמובן לא מוסיפים. לכל הערכות הללו יש דרישה לקיים ביום שלישי הקרוב דיון בוועדת חוץ וביטחון בכדי להעביר את הטיפול במגפת הקורונה ממשרד הבריאות למשרד הביטחון. חשוב לציין שמה שאדלשטיין אמר שיעשה, שזה למנות מנהל למשבר הקורונה, לא קרה עד היום. ונשאלת השאלה, מדינת ישראל עם 1,300 ויותר נדבקי קורונה ביום, עלייה גם בחולים הקשים וגם המונשמים, כן. פנינו לאן. כן, ונמצא איתנו כאן גם תת ניצב אופר שומר, מפקד מרחב טוב. ציון, שלום, ערב טוב. ערב טוב. כאמור, אתם כבר מתורגלים בהטלת סגר על שכונות בירושלים, ואומר היום ראש העיר מר משה ליאון, הדבר הזה ינחית עלינו, יהפוך בעצם את השכונות לסוג של מדגרות קורונה. תראי, כמובן שאנחנו לא נכנסים לעניינים הרפואיים, והחלטת הממשלה אותה אנחנו נבצע. ראש העיר עושה את המהלכים שלו מבחינתו, בסופו של דבר אנחנו גוף מבצע, ומה שאנחנו נונחה אנחנו נבצע, אבל כפי שציינת, בהחלט יש לנו ניסיון מהגל הראשון, ובהחלט בגל הראשון הבאנו בסופו של דבר לתוצאה טובה באמצעות האכיפה, באמצעות הסגרים, באמצעות ההידברות. הייתה המון הידברות, הייתה הרגלה של הציבור, והיה המון המון שיח ושיתוף פעולה עם גופים נוספים, עם פיקוד העורף והעירייה, ובסך הכל אפשר להגיד שהמשטרה, מבחינת הפרקטיקה של אירוע חדש שנמצא בכל העולם, וכל העולם לא הכיר אותו, ביחד עם הציבור, נחלנו הצלחה, אנחנו בהחלט עם הציבור. כשיש תחושה באמת בימים האחרונים, או בשבוע האחרון, של אי-בהירות בנוגע להנחיות החדשות, מתי מסעדות מוגדרות מסעדות, מתי ברים צריכים להיסגר, כנסות שמקבלים בעלי הברים על תושבים או סועדים שנמצאים ללא מסכות, איך אתם מתמודדים עם כל תחושת אי-הבהירות הזו? המשטרה היא גוף מבצעי מן המעלה הראשונה וגוף ביטחוני. המשטרה יודעת לעשות את עבודת המטה שלה, ובהחלט היא יודעת לתרגל את הדברים האלה למהירות C, להנחיות בשטח.
אנחנו יודעים לדעת ללמוד את ההנחיות, אנחנו יודעים לדעת לתרגם אותה לשטח, מוציאים הנחיות נכונות לשוטרים, ובסופו של דבר מביאים אותם, מוציאים אותם אל הפועל, וזה מה שמאפשר לנו בעצם לקיים את ההנחיות האלה ולמנוע תחלואה. כן, אתה מודע לביקורת שנשמעת היום כלפי המשטרה בנוגע לאכיפת יתר. אנחנו נראה מיד אחרי מסיבת עיתונאים, אני ארצה להראות לך גם את הסרטון שפורסם היום של אותה אישה שנאזקת, נגררת על הרצפה בשל העובדה שהייתה ללא מסכה. המשטרה בהחלט, המשטרה עובדת בתוך הקהילה, היא חלק מהקהילה, היא חלק מהציבור, היא חלק ממדינת ישראל. בוא נאמר כזה דבר, בפברואר התחיל הגל הראשון של הקורונה שאנחנו התמודדנו איתו. בגל הזה המדינה הייתה בסגר והמשטרה אכפה את תקנות הקורונה עם כל מיני הקלות כאלה ואחרות, כמו למשל עדיין אפשרו הפגנות, סדר ציבורי, כל העניין הזה, התמודדנו בסך הכל עם כל הדבר הזה ביחד. ועברנו את הגל הראשון בהצלחה רבה ביחד עם הציבור. הגל השני הביא למשטרת ישראל ולמדינת ישראל אתגר יותר גדול. האתגר הפעם הוא שאנחנו צריכים לאכוף, ואנחנו צריכים למנוע תחלואה, ואנחנו צריכים לשמור על בריאות הציבור, שבעצם כל המשק עובד באופן כמעט מלא. וזה אתגר הרבה יותר גדול. ובנוסף, הממשלה הורידה הנחיות שאותם אנחנו צריכים לאכוף, ואנחנו צריכים בעצם להתמודד שכל הציבור נמצא בסופו של דבר בחוץ, וזה אתגר מאוד מאוד מורכב. ובכל זאת אני רוצה שנצפה ביחד בסרטון מהיום. ברשותך עוד משפט אחד, בסופו של דבר יש לנו עשרות אלפי מפגשים עם הציבור, ומדובר במספר מאוד מאוד מינורי של סרטונים כאלה ואחרים, שלצערי לפעמים מתפתחים למימדים בלתי פרופורציונליים. אז בוא באמת נראה את הסרטון. בבקשה. אתם לא תעשו את זה. מה קרה? על המסכה לא על האף. אתם לא לוקחים את זה. לא ידעתי שעשיתו אותה. עצר, די! אני לא יודע לך לסוחת. בולי. כן, למה צריך באמת לראות את להגיע למצבים האלו ולראות את התמונות הללו? זה כבר, זה לא מקרה ראשון גם, צריך לציין. תראה, אני אתייחס כמובן לא באופן ספציפי, כי יש מספר מקרים, כפי שציינתי, מספר מקרים מאוד מאוד מועט. אני יכול להגיד לציבור רק דבר אחד. שוטר מבקש להזדהות, את תראית את האקט של הפעילות עצמה של השיטור שעיכבו אותה. אבל צריך להבין דבר אחד, כמה דקות לפני זה השוטרות והשוטרים ניגשו אליה, ביקשו ממנה להזדהות, והיא סירבה להזדהות. זה כל הסיפור. ייתכן וכל האירוע היה נמנע אם היא הייתה מזדהה בפני השוטרים. יש חובה של הציבור להזדהות בפני שוטרים. לא ייתכן, ושום מדינה מתוקנת, דמוקרטית, ששומרת על החוקים, לא תאפשר דבר כזה שאזרח יעשה מה שהוא רוצה ברגע ששוטר פונה אליו. החוק, הסמכויות האלה ניתנו למשטרה על פי חוק, והמשטרה מממשת אותם. ברגע שאני ניגש לאזרח ואני מבקש ממנו להזדהות בפניי, הוא חייב להזדהות בפניי. ומה שקרה פה עם הגברת, וזה אתם לא מראים וזה חבל, שהיא התבקשה להזדהות, היא לא הזדהתה, והשוטרים פעלו כמצופה מהם. וכפי שאנחנו רואים, הם עיכבו אותה בצורה עדינה יחסית, יש שוטרות שמטפלות בה, ובסופו של דבר האירוע הסתיים באיזשהו סוג של אכיפה. אבל אני אומר, זה גם זה היה יכול להימנע אם היא הייתה מזדהה. אני רוצה להגיד לך עוד דבר, בהרבה מקרים שוטרים שלא, שמזהים בסופו של דבר אנשים שסרבו להזדהות, מדובר הרבה פעמים בעבריינים שיש נגדם צו. ודבר נוסף, אם זו אישה שהלכה בלי מסכה והשוטרים רצו שהיא תשים מסכה ורצו לאכוף כנגדה או להסביר לה או לתת לה מסכה והיא לא שעתה לקריאות השוטרים, ואני רוצה לשאול אותך פה, כמו במקרים אחרים של תאונות דרכים, היה והאישה הזאת היא אישה שנושאת את נגיף הקורונה והיא נכנסת עכשיו לכל מיני מקומות, הציבור הרי מצפה מאיתנו, ממשטרת ישראל, מהקצינים, מהמפקדים, כולם מצפים שנאכוף את הדבר הזה. לא היית רוצה שהילדה שלך תהיה בתחנת הרכבת הסמוכה או בתחנת האוטובוס הסמוכה, וחס וחלילה תידבק. זה מה שאנחנו עושים. אני חייב לשאול אותך, תת ניצב שומר, אנחנו כן שומעים היום לא מעט אנשים שמתלוננים על אכיפת יתר, בין אם נהגי אוטובוסים שאומרים שהם מקבלים דוחות בזמן שהם צריכים להיות בנהיגה, להתעסק במי היה עם מסכה, מי לא היה עם מסכה, זה עולה להם בפרנסה, בעלי מסעדות, יש המון ביקורת על אכיפת יתר בנושא הזה. אני מסכים שהמשימה מורכבת. אני מסכים, כפי שציינתי, שאנחנו בגל השני מתמודדים עם משק פתוח, ואנחנו צריכים למנוע מהקורונה להתפשט, שכולם עושים בעצם את מקיימים את היום-יום שלהם השגרתי. זה דבר מורכב. לעתים יש מקרים שבהחלט גם המשטרה מפיקה לקחים, המשטרה גם מתקנת את עצמה שצריך, אין לנו שום בעיה, אנחנו מכונה לומדת, אנחנו גוף לומד, ועובדה גם שאנחנו רואים שהציבור מגיב אלינו, כמו שהיה בגל הראשון, ואני בהחלט רואה גם ברחובות שאנשים עוטים ושמים על עצמם יותר ויותר מסכות, והציבור ברובו הוא בסופו של דבר צייתן, ובסוף רואים כל מיני מקרים כאלה ואחרים. אני מזכיר לך עוד דבר, המשטרה עושה דבר מסובך, אנחנו אוכפים את התו הסגול, אנחנו נכנסים
למקומות ומתעסקים עם עניינים רפואיים ועם מדידות חום ועם תורים ועם מרחקים של 2 מטר. זה לא מדובר במשימה מאוד מאוד לא שגרתית, שהמשטרה עושה אותה בעיניי, כמובן, בצורה מצוינת, הצליחה בגל הראשון, ואנחנו נצליח גם בעזרת השם בגל השני הזה, באמצעות הציבור, בעזרת הציבור, כי אנחנו חלק מהציבור. ואני רוצה לציין עוד דבר, כל התופעות האלה, סליחה ברשותך, כל התופעות האלה, כן, של השיימינג, הן בלתי מתקבלות על הדעת. המשטרה היא חלק מהעם. השוטרים יוצאים בתחושת חדורי מטרה, בתחושת שליחות, על מנת להציל חיים. זה המטרה של השוטרים. אין לנו פה שום דבר אחר לעשות. אבל צריך לתת את הדעת כש... בהחלט, ואמרתי, והמשטרה היא גוף לומד ומכונה לומדת ויודעת ומפיקה לקחים. יש גם ירידה בכמות האכיפה, וכל זאת בגלל שהציבור, סליחה, משתף איתנו פעולה, וזה מצוין, ואנחנו יחד עם הציבור. אין ספק, תת ניצב עופר שומר, מפקד מרחב ציון, תודה רבה לך. כאמור, ראש הממשלה נתניהו מציג ערב תוכנית כלכלית חדשה כדי לסייע לנפגעים ממשבר הקורונה. דמי האבטלה והמענקים לעצמאים יאורכו בחצי שנה ויותר ככל הנראה. ארז צדוק, הפרשן הכלכלי שלנו, אתה עם הפרטים על קו הטלפון. כן, ראש הממשלה ושר האוצר מקדימים למעשה את פרסום התוכנית, או לפחות עיקרי התוכנית להיום, כנראה בעקבות הלחץ הציבורי. דיברתי לפני מספר דקות עם נשיא לה ויושב ראש ארגון העצמאים, שכבר לא מרוצה ומעביר ביקורת, ואומר לי זה עוד מאותו דבר, מעריכים טיפה את התוכנית ל-2021, ליוני 2021, אבל זה אותו סדר גודל של מענקים. שוב, עסקים עם מחזורים, עם ירידה במחזורים של עד 60% יקבלו הרבה פחות אם בכלל. יש הרבה ביקורת על התוכנית. אני חושב שחלק מהביקורת גם נובע, וזה עוד לפני שהדברים פורסמו, רק העקרונות שראינו. הביקורת הזאת גם נובע, צריך להגיד, מחוסר האמון שיש לציבור בעצם בתפקוד הממשלה. אנחנו ראינו שהרי היו צריכים להגיש את התוכנית כבר, להציג אותה, דחו את זה לשבוע הבא, בעקבות לחץ ציבורי, הקדימו את זה לעכשיו. אבל השאלה הגדולה היא, האם יש בתוכנית פתרון לכל המנגנונים הממשלתיים של משרד האוצר, שמנעו עד עכשיו את העברת רוב הכסף ויישום רוב ההמלצות של התוכנית? אנחנו יודעים שהבחייה של התוכנית הייתה בעצם בגלל שראש הממשלה התעקש להכניס לתוכנית את כל המנגנונים האלה ולוודא שהכסף יעבור מהר ובזמן ושלא יהיו עיכובים. כנראה שזה לא נעשה לגמרי, מקדימים עכשיו את פרסום העקרונות בגלל הלחץ הציבורי. זה רק מוביל עוד חוסר אמון. אנחנו נראה עוד מעט את עקרונות התוכנית, וחובת ההוכחה תהיה בעצם על הממשלה ועל משרד האוצר, להראות שהכסף עובר בזמן והתוכנית מיושמת ומהר. מדברים כבר בשבוע הבא, אגב, על 7,500 שקלים, פעימה נוספת לעצמאים. שוב, העצמאים אומרים, חבר'ה, זה כסף קטן, זה לא מכסה כלום, אבל... אנחנו גם ראינו במהלך השבוע האחרון לא מעט הצעות לתוכניות כלכליות, גם של השר איציק שמולי, אמיר פרץ, חבר הכנסת ניר ברקת, וגם הצעה לתוכנית כלכלית של שר האוצר ישראל כץ. נכון, כל אחד מגיש תוכנית כלכלית. צריך להגיד שכל התוכניות האלה יש בהן באמת הרוב מאותו דבר. כולם מדברים על הערכת החלט למובטלים. אגב, יש בתוכנית הזאת כנראה גם הקלה בתנאי החלט, אבל כולם מדברים על הערכת חלט, כולם מדברים על דמי אבטלה לעצמאים, כולם מדברים על סיוע לעסקים מעל ירידה מסוימת. ההבדל בתוכניות באמת זה בניואנסים, קודם כל בסכומים, יש כאלה שזורקים יותר כסף כי בסדר, זה לא שלהם וזה רק תוכנית. אגב, כל מי שמגיש תוכנית יודע באמת שהיא לא תשם חוץ מהתוכנית ששר האוצר מגבש ביחד עם משרד ראש הממשלה, וזה לא ששר האוצר הולך להפתיע את ראש הממשלה ולהציג תוכנית, זה מגובש ביחד, זה ביחד עם המועצה הלאומית לכלכלה. אז כל מי שמגיש תוכנית בעצם, את יודעת, זה סוג של, תראו, אני כאן, אני גם מעורב, אני גם עושה, אני גם רוצה, ויש לי גם רעיונות. בסופו של דבר, התוכנית שתיושם בפועל, ונקווה שהיא תיושם באמת במלואה, תהיה תוכנית שהעקרונות שלה יוצגו היום. כן. וצריך להגיד שאין בתוכניות האלה שום
יזמות, אין בהם יצירתיות, אין בהם חשיבה מחוץ לקופסה, וזה אגב אחד הביקורת אולי הכי גדולה של המגזר העסקי על התוכנית, כן. זה שהכסף הולך למובטלים, הכסף לא הולך לעסקים. העצמאים דורשים שהכסף ילך לעסקים, כדי שהעסקים ימשיכו להעסיק את העובדים ולשלם להם, הם בעצם יהיו עסקים. גם הכסף לא לגמרי הולך לעסקים, וגם לא עושים את הקיצוץ הנדרש במגזר הציבורי, הכל כך מתבקש. נכון, נכון. אגב, גם מדברים על השוואות לעולם, שבעולם, בחלק מהמקומות, באמת נותנים לעסקים להמשיך לפעול, ומי שמקבל מענק זה זה שימשיך להעסיק את העובדים, ופה מי שמקבל מענק זה זה שפיטר את העובדים. יש פה המון ביקורת, אבל תשמעי, כן. הדבר הראשון שצריך זה שהכסף יתחיל רק במשפט, לעבור. רק במשפט, ארז? כן. כן. הדבר הראשון שצריך זה שהכסף יתחיל לעבור, שמשהו יתחיל לעבוד, לא משנה מה, אבל שיתחיל לעבוד. כן, שהכסף יתחיל לזרום, כאמור, אנחנו לקראת הצגת התוכנית הזו. ארז צדוק, תודה רבה לך, תודה. תודה רבה. גם בצהל נרשמת עלייה במספר הנדבקים בקורונה, ובמקביל אישר שר הביטחון 2,000 תקני מילואים נוספים לחודש הקרוב להתמודדות עם התפשטות הנגיף. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, אתה עם הפרטים. כן, לא רק בצהל, אפשר לראות את זה בחייל מספר 1 בצהל, כאשר הרמטכ"ל, רב אלוף כוכבי, נכנס בעצמו לבידוד לאחר שהוא שהה בשבוע שעבר עם חולה מאומת. הוא ינהל את כל הדברים בהמשך בהתאם לאפשרויות שלו. אני מניח שיהיה קשה יותר לרדת לבור, ואם תהיינה פעילויות מבצעיות שדורשות אותו, אז מן הסתם סגנו אייל זמיר יעשה את זה. אבל בכל מכן, כפי שפתרת ואמרת בצורה נכונה, בהחלט בצהל ניכרת עלייה משמעותית במספר חולי הקורונה המאומתית. כולם במצב קל, כל אלה שחולים בודדו מראש למלוניות שהקצה הצבא, בעיקר בכפר הנופש באשקלון, וזאת כדי לאפשר לצבא להמשיך. כדי לאפשר גם למשק להמשיך, מאשר אחר הצהריים שר הביטחון בני גנץ את גיוסם שעוד 2,000 חיילי מילואים למערך פיקוד העורף, למערך היקלרים, יחידות הקישור לרשויות המקומיות. אנחנו רואים ושומעים את העובדה שמדובר על סגרים, יצטרכו הרבה מאוד הסברה שם, וכמובן לכל מערך הבדיקות האפידמיולוגיות, המערך הגדול של מגן דוד אדום, המרכז שעונה לטלפונים, גם הוא נדרש לסיוע, לכן כל אלו מעבר ל-750 החיילים שכבר אושר דבר גיוסם. זה לא יקרה בבת אחת, אבל במשך החודש הקרוב עוד 2,000 חיילים, זה בהחלט מראה שישנה מגמה גם במערכת הביטחון לתפוס פיקוד בנושא הזה. קובי פינקלר, תודה רבה לך על הדברים. תודה. תודה. עכשיו אנחנו למצוקה התקציבית אצל חמאס בעזה. בגלל משבר הקורונה, טורקיה, איראן וקטר מצמצמות מימון ומכניסות את חמאס למשבר. ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים, אתה מביא לנו את הפרטים. נכון, ערב טוב. בימים האחרונים מתפרסמות לא מעט ידיעות על מצוקה תקציבית משמעותית מאוד בחמאס. אומר את זה בצורה גלויה מאיר עובד, זה האיש שהחליף את ארורי, והוא שממונה על כל פעילות הטרור, למשל בגדה. הוא אומר, רצועת עזה איננה ערוכה לסבב נוסף, בהיעדר משאבים, ומשום משבר הקורונה. צריך לומר שעל פי ידיעות שהתפרסמו גם בתקשורת הערבית, גם הזרה, חמאס צמצמה מאוד את פעילות החוץ שלה, פחות מזכורות, חלק מהמשרדים נסגרו, חלק מהמוסדות העוטפים נסגרו. חמאס גם נתונה תחת לחץ של הזרוע הצבאית, גם בגדה וגם ברצועה, לקבל את התקציבים. בין השאר, מערכות שלטוניות ברצועת עזה מצמצמות פעילות, בעיקר מערכי ההסברה והתקשורת. הסיבה היא, כפי שאמרת, קטר, שעדיין מזרימה כסף, אבל טורקיה ואיראן, שכבר כנראה לא. איסמעיל הנייה עסוק בשבועיים האחרונים בלא מעט שיחות עם הגורמים האלה כדי לקבל תקציבים מחדש. זה אולי מסביר מדוע חמאס מונעת הלילה, בלילה האחרון, שיגור של שלוש רקטות לעבר ישראל. חמאס גם מודיעה הבוקר שכל מי שיירה לעבר ישראל או בכלל, והוא שייך לאחד מהפלגים, חמאס תסיר מעליו את הכסות של הפלגים. זה מעניין שאתה אומר את זה, כי לרוב כשהם רוצים לגייס כסף מהעולם, הם יורים על ישראל, ישראל מגיבה, מראות ההרס, עוזרים להם לגייס עוד תרומות. מציאות הקורונה. אז תסביר לי איך זה מתכתב. נכון, משום שכרגע חמאס חוששת מתגובה ישראלית,
משמעותית, כאשר היא נתונה תחת קורונה, כאשר הקורונה גם ברשות הפלסטינית הולכת ומגבירה את הלחץ, וכאשר גם ישראל נמצאת בעצמה אל מול משבר הסיפוח ואל מול משבר הקורונה, ולכן גם חמאס מפרסם את הבוקר את ההנחיות החדשות. שימו לב, מאז שמת אותו אסיר חמאס ררבלי אתמול, חמאס או מי מהפלגים הפלסטינים ברצועה עדיין לא יורים לעבר ישראל. כן, ועוד אתה חושף ערב פרטים על מאחורי הקלעים של מפגן האחדות בין פתח לחמאס. ראשית כל, מערו ורכשו כרטיסים, 14 ליולי, שבוע הבא, יום שלישי, כנס האחדות הגדול מאוד ברמאללה, אבו מאזן מאשר את השתתפותו, ג'ימי קרטר אמור לעשות דברים דרך הווידאו קונפרנס, וג'בריל רג'וב, הפרויקטור הגדול, מבטיח נוכחות רבה מאוד של הפלגים. אנחנו למדים ביממה האחרונה על מעורבות רבה מאוד של מדינות ערביות בהפקה הזאת, מה שאומר שהמערכת הפלסטינית היא לחלוטין לא עצמאית. האיראנים ידעו על האירוע הזה, הנייה העביר מסר לפיו הוא לא עוזב את הציר האיראני, כלומר את ההתנגדות, הקטרים ידעו ואפילו עזרו. כבר דיווחנו כאן בעבר שלקטר יש עניין רב ביצירת חמאס מדיני שמשתלבת היטב בתוך הרשות הפלסטינית. כן. גם הטורקים ידעו כמובן, והחשוב יותר ירדן. אנחנו למדים בשעות האחרונות, ביממה האחרונה, הנייה מעביר מסרים עקיפים לירדן. הוא אומר, אנחנו חוזרים אל הגדה, אנחנו רוצים להשתלב בגדה, זה מאתגר את אבו מאזן, הוא מעביר מסר הרגעה אל הירדנים, אנחנו מכירים בסמכותו של המלך, הוא מחמיא היום מאוד למלך, הוא אומר למלך, שימו לב, אנחנו מצפים ממך לתפקיד פעיל יותר בפיוס, מצפים לחיזוק היחסים בינינו לבין ירדן. ירדן ישר שדרכו נכנסים לגדה, כן. חמאס רוצה להיכנס לגדה, זה מטריד את הפלסטינים, לא כולם מובן את מה שעושה ג'יבריל רג'וב, אבל החמאס רוצה להרגיע את הירדנים. כן, ואם תוכנית החלת הריבונות מביאה לאחדות בכל הקצוות. איימן עודה נקרא לאירוע הזה, שימו לב, כמו שאומר לנו אחד המפיקים, לסרטט בפני הציבור הישראלי את מציאות המדינה האחת. זה היה תפקידו בכנס בין ארורי לרג'וב. מעניין מאוד. ברוך ידיד, תודה רבה לך, תודה. בבקשה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה נהיה עם מסיבת העיתונאים של ראש הממשלה נתניהו ושר האוצר ישראל כץ. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, קרן וקסנר פרסמה היום באופן חריג הודעה שטוענת כי ג'פרי אפשטיין לא היה מעורב בקרן. הוא מסבירה כי ראש הממשלה לשעבר, אהוד ברק, קיבל ממנה תשלום עבור עבודות מחקר. נמצא איתנו עכשיו שוב על קו הטלפון ארז צדוק, הפרשן הכלכלי שלנו. שלום ארז. כן, שלום, ערב טוב. מה תוכל לספר לנו על הסיפור הזה? כלומר, במשך תקופה ארוכה ניסינו לקבל תשובות. אראל סגל, בין היתר, ניסה לקבל תשובות מקרן וקסנר באשר למימון שאותו קיבל אהוד ברק למחקר שלו, והיום מגיע בעצם מידע חדש? כן, גם קרן וקסנר וגם אהוד ברק סרבו למסור פרטים לגבי המחקרים שברק לכאורה עשה עבור הקרן. והיום הקרן מפרסמת הודעה לפיה היא טוענת מצד אחד שג'פרי אפשטיין, אותו פדופיל מורשע, לא היה גורם מהותי בקרן. אנחנו יודעים שהוא תרם לקרן את רוב הכסף או את כל הכסף, ככל שאנחנו יודעים, בשנת 2001. אנחנו יודעים שהוא כיהן כנשיא הקרן וגם כנאמן של הקרן במשך מספר שנים, והוא גם חתום על חלק מהעברות הכספים לאהוד ברק, מהקרן לאהוד ברק, כשאנחנו יודעים גם שהוא היה חבר שלו ואחד שותף שלו בסטארט-אפ. עכשיו, זה לגבי ג'פרי אפשטיין, אנחנו יודעים שהוא כן היה מהותי בקרן. השאלה אם יש יותר מידע על למה אהוד ברק, למה ראש הממשלה לשעבר אהוד ברק קיבל את סכומי העתק שהוא קיבל מקרן וקסנר. כן, אז הקרן מספרת לנו היום שברק היה אמור לעשות שני מחקרים לקרן, מחקר אחד על מנהיגות, מחקר אחד על הסכסוך הישראלי-ערבי. את המחקר על הסכסוך הוא אכן העביר לקרן לדבריה, ואת המחקר על מנהיגות הוא לא העביר לקרן, הוא לא עשה אותו, הוא העביר איזושהי תמצית מנהלים או איזשהו תקציר או משהו כזה, והוא לא כתב אותו כי הוא בדיוק נכנס לפעילות פוליטית, כך לדברי הקרן. עכשיו, אם מה שהקרן אומרת הוא נכון, זה אומר שברק קיבל חלק מהסכום ללא תמורה, הם ויתרו לו על החזרת הכסף. עכשיו, צריך להבין, ברק בנובמבר, בין 2004 ל-2006, ברק קיבל את הכספים מקרן וקסנר.
בנובמבר 2004 ברק הודיע שהוא מתמודד לרשות העבודה. ב-2006 היו הבחירות. ברק הגיש אפילו דוח למבקר המדינה על פעילותו כאדם פוליטי. זאת אומרת שהוא היה אדם פוליטי בתקופה שהוא קיבל את הכספים מקרן וקסנר, והקרן מודה שחלק מהכספים היו ללא תמורה. ואז נשאלת השאלה, מהי התמורה החלופית שהם קיבלו מאהוד ברק? כן. בדרך כלל היועץ המשפטי לממשלה ומבקר המדינה רואים בכספים שמועמד פוליטי מקבל, אם אין סיבה אחרת, רואים בזה תרומה פוליטית, וצריך להבין שהיום, למשל, אני יודע על היום, אני לא יודע מה היה אז, אבל אני חושב שזה לא היה שונה, התרומה המקסימלית המותרת מגורם זר למועמד ישראלי זה 2,300 דולר. זה הכל, 2,300 דולר, ברק קיבל 2.3 מיליון, וקסנר אומרים, עבור דבר אחד מתוך שניים, זאת אומרת, יש פה איזה כמה מיליוני שקלים שהוא קיבל ללא תמורה, צריך לראות בזה כתרומה פוליטית אסורה על פי החוק בהיקפים מטורפים יחסית למה שמותר. אני חושב שהיועץ המשפטי לממשלה צריך להתחיל לחקור את העניין הזה. כן, מיליונים על עבודת מחקר. אנחנו עוד לא שמענו את הסוף של הסיפור הזה. אז זהו, גם המיליונים על עבודת המחקר שהוא כן מכין, זה הזוי. למה צריך לקבל על זה מיליונים? אבל יש גם מיליונים שהתקבלו ללא תמורה, ובזה הקרן מודה, וזה כבר בסיס ממש טוב להתחלת חקירה. אין ספק. ארז צדוק, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה. נציב התלונות על השופטים דחה תלונות כנגד נשיא בית המשפט המחוזי בתל אביב היוצא, השופט איתן אורנשטיין, באשר להתכתבויות בינו לבין אפי נווה, אז יושב ראש לשכת עורכי הדין. מצטרף אלינו יאיר אלטמן, הכתב המשפטי של ישראל היום. שלום, ערב טוב. שלום ליטל. נתחיל אולי בעובדה, כמו שציין, שהנשיא דחה, אבל לא הנשיא, סליחה, הנציב התלונות השופטים דחה, אבל לא לפני שהוא מבקר את ההתנהלות של השופט איתן אורנשטיין, השופט היוצא של בעצם הנשיא שלו בתל אביב, עם יושב ראש הלשכה הקודם אפי נווה, וקובע שהיה בה טעם לפגם. אגב, הוא לא נוזף ולא קובע שמדובר בניגוד עניינים, מה שמבחינתי מתבקש לחלוטין כשקוראים את ההתכתבויות האלה בקונטקסט הברור של מינוי לנשיא המחוזי. אני לא רואה איך אפשר לקרוא לזה אחרת, אבל הוא לא מגדיר את זה ככה. נזכיר אולי שנווה המליץ על מינויו של אורנשטיין לתפקיד, דבר שבסופו של דבר באמת אושר, מה שמעלה ניחוח רע של יחסי תן וכך. אולי, יש, ההחלטה היא מאוד ארוכה, אבל אולי ברשותך נקריא רק משפט מפתח, כן, מהחלטת הנציב שמתייחסת לשיחה הזאת בין השתיים, שאומר, שאורנשטיין אומר לנווה תשמור עליו. והוא כותב ככה, שיח זה, כן, השיח הזה שהוא מדבר עליו, חייב להיות מקצועי וענייני, ואין מקום להתבטאות המאפיינת שיחה בין חברים או מכרים קרובים, זאת בעיקר כאשר באותה התכתבות אומר הנשיא, נשיא אורנשטיין, כן, לנווה, תשמור עליי בוועדת האיתור, וזאת בשתי הזדמנויות שונות. הנציב גם בהמשך ההחלטה מבקר את העובדה שאורנשטיין פסק שתי החלטות בעניינו של נווה, כן, 10 ימים בלבד לאחר שאורנשטיין מונה בעזרתו של נווה, לנשיא המחוזי. מעניין, מעניין מאוד. יאיר אלטמן, הכתב המשפטי של ישראל היום, תודה רבה לך, תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה בעלי הברים שהצליחו להפוך את המקום למסעדה בהתאם להגבלות החדשות, וגם נהיה עם אימת המפורסמים גיל משאלי שידווח על גל ההידבקויות בביצה. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. השנה הקרובה. זוהי רשת ביטחון לסחירים, לעצמאים, ורשת ביטחון לעסקים. לסחירים, לעצמאים, וגם לעסקים. שר האוצר ואני, והצוותים שלנו, עבדנו על התוכנית הזאת בימים האחרונים מסביב לשעון. עבדנו כדי שתקבלו את הכסף וכמה שיותר מהר. אבל לפני הכל, אני רוצה לומר לכם משהו מעומק ליבי. אנחנו בעיצומה של סערה עולמית ומתגברת. אנו בעיצומו של גל שני של הקורונה.
הוא הגיע אלינו, הוא הגיע גם למדינות אחרות. להערכתי, הוא לא יפסח על אף מדינה, כמעט. אנחנו מנווטים את הספינה הלאומית שלנו בין גלים גבוהים וסכנות בריאותיות שלא היו כדוגמתן בעולם במאה השנים האחרונות. ההתמודדות עם הקורונה דורשת קבלת החלטות מכריעות על בסיס יומיומי. כל הזמן צריך למצוא את האיזון בין הבטחת הבריאות והחיים שלכם, אזרחי ישראל, לבין פתיחת הכלכלה והחזרתה למסלול של יציבות. ההחלטות מתקבלות בשיטה של ניסוי וטעייה. פשוטו כמשמעו. אתה מנסה, טועה, מתקן. כך עושות כל הממשלות, וכך עושים כל מנהיגי העולם שאני מדבר איתם כל הזמן, כולל היום. בגל הראשון של הקורונה הייתה לנו הצלחה מדהימה. סגרנו את השמיים ואת הגבולות מוקדם מאוד, הכנסנו אנשים לבידוד, השתמשנו בכלים דיגיטליים, הטלנו סגרים. כתוצאה מכך הורדנו את נתוני התחלואה לקומץ נדבקים ביממה. למרות שכל אובדן חיים הוא טרגי, ואני משתתף בצער המשפחות, אני יודע מה זה מחיר האובדן. למרות כל זאת, מספר הנפטרים אצלנו היה ונשאר קטן מאוד, יחסית לאלפים שמתו במדינות בגודל שלנו. זהו הישג שאנחנו חייבים להמשיך לשמור עליו. אבל יש גם צד שני. הצעדים שנקטנו, שהביאו להצלחה כבירה במישור הבריאותי, קבעו מאיתנו מחיר כבד במישור הכלכלי. כדי להושש את המשק, התחלנו לפתוח אותו. תחילה חזרנו לעבודה, אחר כך פתחנו חנויות, קניונים, בתי ספר, מסעדות, ולאחרונה פתחנו עולמות ואירועים, מועדונים, ברים ומקומות נוספים שיש בהם התקהלויות ומגע קרוב. במבט לאחור, כחלק מהניסוי והתהייה, אפשר לומר שהשלב האחרון הזה היה מוקדם מדי. אמנם רבים דחקו בנו לעשות אותו, לפתוח את הכלכלה בלי חשבון. אגב, זה לא מונע מאותם אנשים לומר לנו היום, למה פתחתם? אבל עשינו זאת לא בגללם. עשינו זאת בגלל שהקשבנו למצוקות שלכם, אזרחי ישראל, וכדי להחזיר כמה שיותר מכם למעגל העבודה. אני לוקח על עצמי את האחריות לצעד הזה, ואני לוקח על עצמי גם את האחריות לתקן אותו. ולכן סגרנו עכשיו מקומות של התקהלויות חברתיות בחללים סגורים, ובמידת הצורך ננקוט גם צעדים נוספים. ואני רוצה לומר לכל אזרחי ישראל, אני רוצה לומר גם לאזרחי ישראל, אחינו מהציבור החרדי, כל ההחלטות שלנו מתקבלות על בסיס מקצועי וענייני, על בסיס סטטיסטי, מתוך דאגה אמיתית לבריאותם של כלל אזרחי ישראל. אין שום אפליה נגד ציבור כלשהו. לצערי, בניגוד להנחיות האחרונות שהוצאנו, אני שומע על יוזמות פיראטיות בציבורים שונים לקיים חתונות גדולות במקום באולמות, בווילות, בבתים פרטיים. אני רוצה לומר לכם, אל תעשו זאת. אי אפשר לרמות את הנגיף. אנחנו אוסרים חתונות כדי למנוע הלוויות. תעשו חתונות קטנות, ובכלל, אל תתקהלו יותר מ-20 איש במקום אחד. ולבשו מסכות. מחקרים הוכיחו שכששני אנשים לובשים מסכות במרחק של 2 מטר זה מזה, הסיכוי להידבקות הוא אפסי. ולכן אני שב ומבקש את שיתוף הפעולה שלכם, אזרחי ישראל. לבשו מסכות ושמרו על מרחק. אם נשמור על הנחיות הבריאות בקפדנות, נשטח את עקומת התחלואה. אבל אני רוצה שתדעו, גם כשנעשה זאת, העקומה עוד תעלה בגלל ההידבקויות שכבר קרו, ורק אחרי זמן נוסף, אפילו כמה שבועות, רק אז היא תרד בחזרה. אנחנו עושים הכל להימנע מסגר מלא, זה בידיים של כולנו. נדרשת אחריות אישית, נדרשת ערבות הדדית.
הממשלה תמשיך ליישם את הלקחים, להפעיל בקרה, להשליט פיקוח, לקצר את משך התשובה לבדיקת הקורונה. אבל זכרו, מילוי ההנחיות הוא תנאי הכרחי להצלחה. כל זה בנושא הבריאותי. עכשיו אני רוצה לדבר על הנושא הכלכלי. על רשת הביטחון הכלכלית לשנה הקרובה עבורכם, אזרחי ישראל. אני קשוב למצוקות שלכם. אני שומע את הזעקה. אני מדבר איתכם. מדבר איתכם בזום. מדבר איתכם פנים אל פנים. שיחות גלויות לב, אמיתיות, נוקבות. אני נחוש לתת פתרונות. אני רואה לנגד עיניי את בעל המסעדה, את נהג המונית, את מוכר הפלאפל, את הספר והקוסמטיקאית, את עובדות הבמה והתיאטרון והאומנים והאומנות, האומנים והאומניות. יש נשים וגברים בכל המקצועות האלה. את בעלות העסקים ובעלי העסק. את המנהלים ואת הפועלים. אני עובד יום ולילה בשבילכם. מתחילת המשבר, יזמנו תוכניות שונות לסיוע כלכלי. הרחבנו את הזכאות לדמי אבטלה, נתנו תמריצים לחזור לעבודה, והקצינו מענקים בהיקפים גדולים וגם הרבה הלוואות. עשינו מאמצים אדירים להתגבר על הבירוקרטיה הישראלית, ואתם יכולים להאמין לי, זו היאבקות במשקל כבד, זה קרב סומו. אני יודע שבשבועות הראשונים היו תקלות ועיכובים לא מעטים. הם נבעו מחבלי הלידה הקשים של התוכניות הקודמות שהבאנו, מבירוקרטיה כרונית שגם קיימת במערכת. חלק מהעיכובים הללו עדיין איתנו. ולכן אתמול, שר האוצר ואני הנחינו את רשות המיסים לזרז ולהגדיל את המקדמות לבעלי עסקים שהבדיקה בעניינם עדיין לא הסתיימה, ולהעביר להם את הכסף בהקדם. הנה העקרונות שמנחים אותנו. קודם כל, ודאות לשנה הקרובה, מהירות בהעברת הכסף, ושלישי, ואני רוצה שתקשיבו לי, כי אני יודע שכולכם מסתכלים על זה, מענק מיידי לעצמאים. אנשים מחכים לקבל כסף. לכן התעקשנו, מענק מיידי לעצמאים, אני תכף אפרט את זה. כלומר, מה שדרוש עכשיו זו תוכנית המשך שנותנת ודאות כלכלית לשנה הקרובה, 12 חודשים שלפנינו, ונותנת כסף מהיר בחשבון. זוהי רשת ביטחון לכל אזרחי ישראל. אני רוצה שכל אחד ואחד מכם תדעו שהמדינה תעשה כל מה שדרוש כדי להקל על המצוקה הכלכלית. אני אציג את עיקרי התוכנית החדשה, ושר האוצר ישראל כץ ירחיב עליה בהמשך. המרכיב הראשון הוא רשת ביטחון לשכירים, אלה שמובטלים ואלה שנמצאים בחל"ת. בתוכנית שנביא לאישור הממשלה בשבוע הבא, אתם תקבלו דמי אבטלה עד סוף יוני 2021. כלומר, אנחנו מעריכים את הזכאות לדמי אבטלה ואת התוקף של כל ההקלות שנתנו מתחילת המשבר. חשוב להגיד, כל זה יהיה בתוקף עד ששיעור האבטלה ירד לפחות מתחת ל-10%. אנחנו מקווים שנגיע לזה. אנחנו עובדים להגיע לזה. המרכיב השני הוא רשת ביטחון לשנה הקרובה לעצמאים ולבעלי עסקים שנפגעו מהקורונה. קודם כל, כפי שאמרתי לכם, הנחיתי לתת מענק מיידי שיגיע לחשבון הבנק שלכם כבר בשבוע הבא. גם בעניין הזה, שר האוצר ואני היינו חייבים להתגבר על מכשולים בירוקרטיים כמעט בלתי אפשריים. היינו צריכים להביא לחדר אחד את האחראית על המחשוב, את האחראי על מס ההכנסה, את היועצים המשפטיים של משרד האוצר, את צמרת משרד האוצר והביטוח הלאומי. בסוף פיצחנו את זה. בשבוע הבא ניתן מקדמות של עד 7,500 ש"ח לאותם אנשים שסייענו להם בתחילת מאי, בלי לעשות חישובים חדשים, בלי לתכנת תכנות מחדש, בלי להציב תנאים חדשים. זהו התשלום המיידי שאתם רואים כאן. שר האוצר יפרט את שאר התשלומים לעצמאים
ולבעלי עסקים להמשך השנה. המרכיב השלישי בתוכנית החדשה, רשת ביטחון נוספת לעסקים בשנה הקרובה. עסקים קטנים שנפגעו, בעלי מחזור שנתי של עד 300 אלף ש"ח, יקבלו מענק של עד 6,000 ש"ח אחת לחודשיים. עסקים גדולים יותר שנפגעו, בעלי מחזור שנתי של 300 אלף ש"ח עד 100 מיליון ש"ח, יקבלו אחת לחודשיים סיוע למימון ההוצאות הקבועות שלהם, שיכול להגיע עד 500 אלף ש"ח. אבל סכומי הסיוע תלויים, וזה ברור לכם, הם תלויים כמובן במידת הפגיעה בעסק. חוץ מזה נביא כבר בשבוע הבא עוד החלטות לאישור הממשלה. למשל, ביטול הצורך לחדש את רישיון העסק בשנה הקרובה, הגדלה דרמטית של הלוואות בערבות מדינה בתנאים משופרים. עכשיו, אם נצטרך, בשבועות הקרובים נביא עוד תוכניות. אנחנו מדברים על זה. גם בתחום הכלכלה וגם בתחום הבריאות. אנחנו יכולים לעשות את זה ולהשקיע את הכסף הגדול הזה. כי כלכלת ישראל מאוד איתנה. היא צברה הרבה מוניטין. עשינו פה הרבה רפורמות, הבאנו לצמיחה ייחודית, אני מאוד גאה בזה. אבל זה נותן לנו את היכולת ללוות כסף בריבית מאוד נמוכה. סטנלי פישר אמר לי אתמול, כלכלן שהיה נגיד בנק ישראל, הוא אמר, זה מצב ייחודי, היום אתם יכולים ללוות כסף בריבית מאוד נמוכה. עכשיו, אני לא רוצה להשלות אתכם שזה יפתור את כל הבעיות, אבל אני כן מבטיח לכם שאני אישית אהיה מעורב כל הזמן כדי להבטיח שהכסף יוצא אליכם, שתוכלו לקבל, או יותר נכון, לקיים את עצמכם ואת המשפחות שלכם בתקופה הקשה הזאת. אזרחי ישראל, היום החלו ימי בין המצרים. אנחנו עם שזוכר את עברו, את המאורעות הגדולים בתולדותינו וגם את המאורעות הקשים. השורשים החזקים שלנו תמיד אפשרו לנו לעמוד בסערות הקשות. ידענו חורבן וגלות, אבל בזכות הרוח הכבירה שמפעמת בנו, נעמדנו מחדש על רגלינו. הקמנו מדינה חזקה, מדינה פורחת, ובעזרת השם, באחריות אישית ובערבות הדדית, היא אף תגיע לשיאים חדשים, לטובת כל אזרחי ישראל. כולנו יחד ננצח את הנגיף. תודה רבה לכם. תודה רבה. עכשיו ניקח כמה שאלות. עמליה דואק, חדשות 12, בבקשה. אדוני, את האפשרות שלי לשאול אותך ערב שאלה, אני מבקשת להעביר לאבי. הוא בעל עסק קטן שמתקשה מאוד לשרוד את התקופה הזו. כשהוא שמע שאתה מכנס ערב מסיבת עיתונאים, הוא ביקש דרכנו להעביר לך את השאלה הבאה. אדוני ראש הממשלה, אנחנו עסק שנקלע לחובות של מאות אלפי שקלים בעקבות משבר הקורונה. קיבלנו מענק באיחור של 3 חודשים בגלל תקלות באתר רשות המיסים, וגם המענק הזה מגיע לא יותר מ10% מגובה הנזק שלא אנחנו בחרנו להיקלע אליו. אתם אמרתם לנו לסגור, אנחנו סגרנו. עשינו בדיוק מה שביקשתם. שבו, תכתבו תוכניות סיוע אמיתיות, בלי קריטריונים, בלי אותיות קטנות, בלי להשאיר כל פעם מישהו אחר מחוץ לסמיכה. אנחנו צריכים כסף אמיתי כדי לשרוד את המשבר, כדי לחזור לפעילות וכדי לשקם את הנזק, כדי שגם העצמאים וגם השכירים יהיה להם לחם על השולחן. אבי וכל מי ששומע אותי, זה בדיוק מה שאנחנו עושים היום. ואגב, אם נצטרך, נעשה עוד. אבל תכף נפרט את הדברים, ואתם תוכלו גם להיווכח כמה כסף מגיע לכם, אבל הזעקה היא אמיתית. ומה שאנחנו עושים, באמת מסביב לשעון, זה לנסות באמת להביא לכך שהמערכות שלנו נותנות את הכסף. לא רק שאנחנו מחליטים על זה, אלא שהכסף אכן מגיע. ואני הייתי שמח, אבי, שתתקשר אליי ישירות גם בנוסף לזה. אני אשמח לעזור לך בכל דרך. כן, בבקשה. להבטיח לו שהפעם לא יהיו בירוקרטיה ולא יהיו אותיות קטנות והכסף יעבור. הבטחתם את זה גם בעבר וזה לא קרה. כן, אמרתי עכשיו, ודאי לא, אולי לא שמעתם את זה, אמרתי שמה שהחלטנו עליו אתמול, קודם כל, זה עזרה ראשונה מיידית לאדם כמו אבי ולאחרים. מענק מיידי לעצמאים שאינו תלוי בשום בירוקרטיה. שום בירוקרטיה. כלומר, מי שהיה זכאי, לפי הרשימת הזכאות,
היה זכאי, אנחנו עכשיו לא שואלים אותו שאלות, לא מתכנתים מחדש, לא עושים שום בקרה, פשוט מזרימים לו את הכסף. ביום ראשון אנחנו מביאים את זה לממשלה, את הסעיף הזה, ראשון, ונפרד, כדי שההחלטה תעבור, ואז אנחנו פשוט, אפילו לא צריכים לחוקק את זה בכנסת, עוד הישג שעשינו, היינו צריכים לדלג על החקיקה, פשוט לא יאומן. השלבים של הבירוקרטיה וכו', פיצחנו גם את זה. לכן אנחנו יכולים ביום ראשון, ככה אני מקווה, ללחוץ כבר על הכפתור, וכמה זה? אני לא יודע אם זה 48 שעות או 72 שעות, הכסף הזה שלא הגיע, יגיע. תודה, ליאור קינן, חדשות 13, בבקשה. בזמן שאנחנו נמצאים כאן הערב, אדוני ראש הממשלה, העצמאים ובעלי העסקים לא מחכים לתוכנית הזאת, הם מארגנים הפגנת ענק במוצאי השבת. מה אתה אומר להם, והאם אתה גם מקדים את התשלום, בין היתר מחשש, שקמה כאן כבר מחאה חברתית בעקבות המשבר הזה? ושאלה שנייה, מה אתם עושים כדי לתת גם חכה, לא רק דגים, גם מקומות עבודה ואפשרות לאנשים לחזור למעגל התעסוקה, ולא רק להישען על דמי אבטלה עכשיו במשך חודשים ארוכים? קודם כל, אנחנו עובדים על כל הדבר הזה בלי קשר, וכל מי שרואה יודע איך אנחנו עובדים. אני אומר לך שאני, אני לא רוצה להגיד לך שאני לא ישן. אני ישן כמה שעות בלילה, אני גם מתעורר בלילה וחושב על זה. אני קם בבוקר ואני חושב על זה. ואני רוצה להגיד לכל הכתבים וזה, מה הוא עושה בזמן הזה, זה מה שאני עושה. אני עובד על הכלכלה, אני שובר את הראש, יחד עם חבריי כאן, שוברים את הראש איך להתגבר על הבירוקרטיה הנוראה הזאת, כדי שהכסף יגיע. אז זה לא חשוב, אנשים יש להם את הזכות של ההפגנה, אני מבין את זה, אבל לא בגלל זה אני עושה את זה. אני עושה את זה כי ככה אני מאמין. כשעשיתי את הדברים שהביאו לצמיחה האדירה, שפתחו את כל העסקים האלה, שהפכה את ישראל למודל אדיר בעולם, אני הלכתי וספגתי מכות איומות, שביתות אינסופיות, תקיפות אינסופיות. עשיתי את זה כי האמנתי בזה. לא עשיתי שום חישוב אישי. גם עכשיו אני לא עושה שום חישוב אישי. אבל אני כן עושה את החישוב האישי של אבי ורבים שכמותו, שנמצאים במצוקה, ואנחנו עושים את מה שאנחנו מאמינים שצריך לעשות, ואגב, נעשה עוד. אני מעריך שנעשה עוד, משום שהמצוקה היא גדולה והיא מתמשכת. אנחנו רוצים להגיע למצב שאנשים יודעים איך אנחנו חיים בשנה הקרובה. זה לא יהיה מלא, זה לא יפתור את כל הבעיות, זה לא יחסה את כל האובדן, אבל זה צריך לתת רשת ביטחון. עכשיו שאלת שאלה טובה, שנייה. אנחנו יודעים שאנחנו צריכים גם להתאים את האנשים, את העסקים, את העובדים, למציאות החדשה. ולכן אנחנו כוללים בתוכניות שאנחנו נביא לממשלה, גם תוכנית הסבה ותוכנית הכשרה. הכשרה למקצועות של עידן הקורונה. זה דבר חשוב, אנחנו שמים בזה הרבה משאבים, משום שזה באמת, הייתי אומר, מחייב לא רק אותנו, כל מי שעיניו בראשו מבין שאנחנו הולכים למציאות חדשה. אני מאמין שאנחנו נתמודד איתה, כמו שהפכנו את ישראל ממדינה שהייתה במשבר ענק לאחת הכלכלות התוססות בעולם. אני בטוח שיש לנו את היכולת, את החדשנות, את הזיק היצירה והעבודה הזה, והיוזמה שטבוע בנו, שיאפשר לנו להתגבר על זה. תודה, ליאל קייזר, כאן 11, בבקשה. ראש הממשלה, ממש לפני רגע קראת לציבור לא להפוך את החתונות שתוכננו להתקיים באולמות חלילה להלוויות. אמש חשפנו בכאן 11 שבשבוע שעבר, ממש אחרי שאתה ושר הבריאות הצהרתם על הגבלות חדשות, כאלה שיש להן גם השלכות על מאות אלפי ישראלים, על הפרנסה שלהן, שר הבריאות יצא מכאן להשתתף באירוע פרטי, בהשתתפות עשרות בני אדם, בניגוד לאותן הגבלות שבדיעבד נכנסו לתוקף כמה ימים לאחר מכן. מה התגובה שלך לאירוע הזה? האם אתה מצליח להבין את הזעם הציבורי? שר הבריאות השיב על זה, הוא אמר שהוא עמד בכל הכללים. לאותו רגע אני לא יכול להוסיף על דבריו. אבל אני רוצה, אני באמת מדבר עם האנשים, תראו, הנגיף לא מתעניין בפרטים כאלה ואחרים, הוא רק מתעניין בדבר אחד. כן? אתם מצטופפים, אתם לא לובשים מסכות, אתם תדביקו ותדבקו. וכשאני אמרתי על החתונות, אני רוצה להגיד לאנשים מה המשמעות של זה. זה לא קל. אני מבין את הקושי של האנשים. אבל אם אתם מביאים קהל גדול, אחרי שהדברים כבר ברורים, אתם מביאים קהל גדול, אתם מסכנים את קרובי המשפחה שלכם, אתם מסכנים את האנשים שהם יקרים לכם, אתם מדביקים אותם והם ידביקו אחרים, ורחמנא ליצלן, אנחנו נראה עוד אנשים שנפטרים מזה.
תשמרו על הנחיות. אל תחפשו ותגיד, זה קיים וזה לא קיים. קיימו את ההנחיות, וכולנו, מעת לעת, לכולם יש הערות בנושא וכו'. אני מבקש מכם, לבשו מסכות, שמרו מרחק, אל תתקהלו. זה בנפשנו. שלום אדוני, אתה מדבר על ודאות לשנה הקרובה ובינתיים שאלת תקציב המדינה נותרה עדיין פתוחה. אין ודאות בנושא התקציב, מה שעלול להביא להפלת הממשלה ולבחירות כבר בחודש הבא. טוב שאתה שואל את זה, אני מחכה כבר לשאלה הזאת. ואני לא סתם אני מחכה לזה, כי אני חושב שאתה צודק. אתה צודק משום שאנחנו צריכים תקציב. קודם כל, מה ששר האוצר ואני מביאים כאן הערב ונביא לממשלה זה חבילה נפרדת. אבל חוץ מזה צריך תקציב. למה? כי עובדים סוציאליים צריך תקציב. כי צה"ל צריך תקציב. כי הרופאים, צוותי הרפואה הנפלאים שלנו, והשוטרים ואחרים שעושים את העבודה, צריכים תקציב. עכשיו, מכל הסיבות, צריך תקציב. כל הכלכלנים, בלי יוצא מן הכלל, ותאמין לי, דיברתי בשבועות, בימים האחרונים, לא רק שאנחנו עושים את הפעולות מסביב השעון, אני מדבר עם גדולי הכלכלנים בעולם ובארץ. וכולם אומרים, תביאו מהר תקציב מיידי עד סוף השנה, קחו נשימה ארוכה ותראו מה קורה בקורונה לפני שאתם עושים את התקציב הבא. זה הדבר הנכון לעשות. ואני אומר את זה גם לעמיתי בני גנץ. אני אומר, עשינו ממשלה כדי להעביר את תקציב הקורונה עכשיו, ולא רק תקציב הקורונה, תקציב למדינת ישראל. זו המציאות כרגע. אפשר להתווכח. אי אפשר אבל להתווכח עם העובדות. זה המציאות, זה מה שנדרש מבחינה כלכלית. אם מורידים את כל הפוליטיקה, זה מה שצריך לעשות. להביא תקציב, להעביר אותו בשבוע הבא כבר בממשלה, ולהעביר במקביל את חבילת הקורונה שמדברים כאן. זה מה שהציבור מצפה מאיתנו לעשות, וזה מה שאני מתכוון לעשות. אבט, אני לא יכול להעביר תקציב בלי הסכמה, אבל אני חושב שכולנו עשינו כאן ממשלת חירום כדי לעזור לאזרחי ישראל. ואני לא חושב שצריך להרבב שום שיקול פוליטי כאן. מבחינה מקצועית, מבחינה כלכלית, מה שצריך לעשות עכשיו זה לקחת את חבילת הקורונה הזאת, להעביר אותה, להסכים לתקציב מהיר ולהשלים את השנה, ולהכין תקציב, אני מוכן שהוא יהיה יחסית מוקדם לשנה אחרי זה, אבל אי אפשר יותר מדי מוקדם, כי אנחנו לא יודעים בדיוק מה קורה. דיברתי לאחרונה עם ארבעה מנהיגים בשבוע האחרון. הם כולם שואלים אותי, מה יהיה? הם שואלים אותי. אגב, הם שואלים אותי, הם מתעניינים. הם רוצים לדעת גם איך אנחנו מתמודדים, כי הם מעריכים שהגל השני בדרך אליהם, וחלק כבר קיבלו אותו. אז כולם אומרים, אנחנו לא יודעים מה קורה. אנחנו כרגע משקיעים את המאמצים הכלכליים שלנו בעזרה הראשונה לעצמאים שלנו, לשכירים שלנו, לעסקים שלנו, אבל תקציבים אף אחד לא יודע. תאמינו לי, זה מה שהם שואלים אותי. תודה רבה. חבריי אזרחי ישראל, ערב טוב לכם. ראש הממשלה ואני התייצבנו כאן היום כדי להפגין התחייבות, מחויבות וערבות הדדית כדי לוודא שלא יהיה מישהו או מישהי שלא יקבלו מענה בביטחון כלכלי בתקופה המורכבת והקשה שאנחנו ניצבים בפניה. יש לנו את ציבור השכירים, מי שמקבלים דמי אבטלה, נמצאים בחל"ת, והתוכנית שגובשה היא קובעת ראייה לשנה קדימה. ומה הסיבה? הסיבה היא שההנחת היסוד שהקורונה תלווה אותנו כשנה קדימה, עד שאנחנו מקווים שימצא החיסון שיאפשר לסיים את הדבר הקשה הזה שאנחנו ניצבים בפניו כולנו ביחד. ולכן נדרשה הכנה ונדרש גיבוש של תוכנית כלכלית שתיתן מענה נרחב, יסודי ומקיף לכל השכירים, לעצמאים ולבעלי העסקים.
ובתוכנית הזאת אכן הופקו גם הלקחים מאותן תוכניות שליוו אותנו עוד בזמן תחילתו של המשבר. הדבר הראשון, שכל הסחירים שנמצאים בחל"ת או באבטלה יקבלו דמי אבטלה משופרים. ומדוע הם משופרים? משום שבניגוד לכלל הרגיל של דמי אבטלה, שאתה צריך תקופת הכשרה ארוכה ואחרי תקופה מורידים לך מדרגה בהיקף השכר וימי הפסקה, ביטלנו את הדברים האלה לחלוטין. מעכשיו ועד לאמצע השנה הבאה, חודש יוני, כל מי שלא תימצא לו עבודה, זה יכול להיות גם מכל תחום שהוא, כולל מקבלי קצבאות, שהחלטנו לכלול אותם בקבלת דמי אבטלה, ועכשיו אנחנו מוסיפים אותם לזכאים לקבל עד לאמצע שנה הבאה, בני 67 פלוס, עד סוף שנה, וכל המגבלות על דמי אבטלה הן מוסרות, אתם תוכלו לקבל את זה בצורה מסודרת, דמי אבטלה משופרים עד אמצע השנה הבאה. הדבר השני, לתת רשת ביטחון לעצמאים ולבעלי העסקים. ואנחנו לקחנו את כל העצמאים שהכנסתם השנתית היא עד 640 אלף ש"ח, ובתוכם אלה שהכנסתם היא עד 300 אלף ש"ח, וקבענו שכל עצמאי כזה, כולל בעלי שליטה, גם כן הפעם, הם יקבלו מדי חודשיים מענק של עד 15 אלף שקלים, והם יקבלו בנוסף לזה גם כן מענק עבור העסק שלהם. כאשר עסקים עד 100 מיליון ש"ח יוכלו לקבל מהקטן עד הגדול מענקים לפי קריטריונים. אנחנו הגדלנו את היקף המענק וקבענו שאפשר לקבל מענק של עד 500 אלף ש"ח לחודשיים. כלומר, אם ניקח עכשיו אולם חתונות שנסגר והיה בעל פעילות רחבה והיקף פעילות רחב, הוא מקבל עכשיו את הדברים הבאים. הוא מקבל, בעל העסק מקבל כל חודשיים שכר של עד 15 אלף שקלים, ועל העסק עצמו הוא יקבל גם את דמי הארנונה שהממשלה תשלם במקומו, וגם מענק בגובה 70% מהיקף ההכנסה המחויבת שלו, היקף המחזור המחויב וכל הפעילויות שלו. בעצם אפשר להגיד שבעל אולם כזה יקבל מיליוני שקלים עד לשנה הבאה כדי לעזור לו ולמי שנשען עליו ופעיל איתו לקבל את הסיוע. הדבר הזה שונה ממה שהיה קודם. אנחנו החלטנו בעצה אחת עם ראש הממשלה להוריד את הרף לסיוע ל-40% בלבד ירידה בהיקף העסקי. לא רק מי שסגור, לא רק מי שירד ב-60% או 50%, מי שירד ב-40% בהיקף הפעילות, הוא יוכל לקבל את המענקים האלה ואת השכר הדו-חודשי עד 15,000 ש"ח. וזה יאפשר לו לנסות ולפעול בינתיים ולהמשיך את פעילות העסק שלו כדי להביא את המשק בסופו של דבר ליציאה מהמשבר. התשלומים יהיו כאמור בכל חודשיים 7 פעימות עד לאמצע שנה הבאה, בכל פעם עד 15,000 שקלים. העסקים עצמם יקבלו כאמור את אותם מענקים בהיקפים נרחבים. אנחנו נותנים כאן רשת ביטחון לשכירים על כל סוגיהם שלא מתאפשר להם לעבוד, נותנים לעצמאים עד תקרה של 640 אלף ש"ח, משכורת בעצם אחת לחודשיים עד 15 אלף ש"ח, וגם לעסקים שהם מפעילים אותם בעלי השליטה. אנחנו חילקנו את זה שמי שיש לו עסק עד 300 אלף שקלים יקבל באופן אוטומטי מענקים של 3,000, 4,000 ו-6,000 ש"ח כל חודשיים, בנוסף למענק המשכורת שהוא יקבל בכל חודשיים. ואנחנו קבענו, כאמור, שמי שמפעיל עסק בהיקף יותר רחב יוכל לקבל עד 500 אלף ש"ח לכל חודשיים על העסקים שהוא מפעיל, ואם הוא ירד ב-60%, אנחנו נשלם גם את הארנונה שיקרה במקומו, וגם עסקים חדשים יוכלו הפעם לקבל מענקים, כאמור, גם זה ב-7 פעימות במשך השנה עד לשנה הבאה. אנחנו החלטנו להגדיל את המקדמות למי שעדיין לא קיבל את הזכאות עד לגובה 60%,
וגם כן לוודא שהדבר הזה יקרה במהירות. אנחנו מביאים כאן תוכנית שההיקף התקציבי הישיר שלה יקרה 50 מיליארד שקל, ועדיין באשראי ובהלוואות עוד כ-30 מיליארד שקלים. כל הכסף הזה כולו הוא הולך לזרום לכם, אליכם, אזרחי ישראל, השכירים, העצמאים ובעלי העסקים. ואני יכול להבטיח לכם שהדבר הזה יקרה הפעם בצורה מסודרת, ברורה ומהירה. וכך נערכנו, ואכן ביחד עם ראש הממשלה, ביומיים האחרונים פעלנו כדי למצוא דרך להקדים מעמק למי שהיה זקוק לו בחודשים מאי ויוני, בשבוע הבא ילחץ הכפתור והכסף יגיע לבנק, אבל כל המערכת אנחנו נביא לממשלה ולכנסת בשבוע הבא חוק, והחוק הזה יעבור במהירות, משום שהוא צריך לשרת אתכם, אזרחי ישראל, ולאפשר את הפעלת כל המערכת הענפה והכבירה. בנוסף לזה, אנחנו פועלים בשיתוף נגיד בנק ישראל, שזה בסמכותו, לפנות לבנקים, לדחות את החזר המשכנתאות וההלוואות, דבר חשוב ביותר. אנחנו נכלול גם את ביטול הקנס על משיכה מקרן ההשתלמות עד 10,000 שקלים בחודש, כדי שיוכלו למשוך, כדי להתקיים בתקופה הזאת. נאפשר לחיילים משוחררים למשוך 50% מהקרנות, על מנת שיוכלו גם כן מהסכומים שעומדים ברשותם, שיוכלים להתקיים. נטפל גם בצמיחה, בשימור עובדים ובכל הצעדים הגדולים שאנחנו מטפלים בהם. אני רוצה לומר לכם שהמהלך הזה, שהוא בא אחרי הטיפול שהיה בהתחלה, שהוא בא עקב כך שמחלת הקורונה חזרה ומתפשטת ומטופלת, הוא מהלך של סולידריות, של ערבות הדדית, הוא מהלך של חיבוק. אני יודע, יש אנשים שמפגינים לפעמים באמצע הלילה גם מול ביתי, אני מחבק אותם, גם מכאן וגם בכלל. אני יודע שאנשים מוטרדים, אנשים פועלים מתוך חשש, מתוך כאב. אני יכול להבטיח לכם שהתוכנית הזאת נותנת מענה יותר ממה שאתם חושבים, יותר ממה שאתם משערים, ביד רחבה ביותר, כדי לאפשר לכם לעבור ביחד לכולנו את השנה הקשה הזאת. אנחנו נעשה את זה, נעשה את זה ביחד. ביד אחת נתמודד מול המחלה, ביד שנייה נטפל בכלכלה ובאנשים עצמם אשר כרגע נפגעים כתוצאה מהמצב הכלכלי. אבל כל הדבר הזה, כל הדבר הזה הוא רק חלק ממה שאנחנו, ודיבר ראש הממשלה על התקציב ועל חוק ההסדרים, עם רפורמות, כ-40 רפורמות נרחבות שיבטיחו תחרות, הסרת חסמים, הסרת ביוקרטיה, הורדת יוקר המחיה, דברים שהרבה זמן הציבור בישראל ובעלי עסקים מחכים להם. אנחנו נעשה את הדבר הזה, אנחנו נעביר תקציב, נעביר חוק הסדרים, כדי שיקרה דבר אחד, כדי שבעוד שנה בעזרת השם שנצליח לבלום ולעבור את התקופה ביחד בערבות הדדית, מדינת ישראל תתחבר לעתיד מבטיח, היא תתחבר לבסיס של צמיחה, אותו בסיס שהביא אותנו להיות מעצמה כלכלית, מעצמת הייטק. אנחנו מקדמים את כל התחומים כדי שזה ייגמר, נתחבר לנקודה גבוהה שתאפשר, ואני מבטיח לכם שזה יקרה, ראש הממשלה, אני, כל חברינו פועלים לדבר הזה, כדי שישראל תתחבר לנקודה גבוהה עם סיום המשבר, שנוכל לצמוח, נוכל להבטיח לכל אזרח במדינת ישראל העלאה ברמת החיים וחזרה. כן, כך במסיבת העיתונאים של ראש הממשלה נתניהו ושר האוצר ישראל כץ. את עיקרי הדברים, עיקרי התוכנית, תוכלו למצוא באתר ערוץ 20. אנחנו סיימנו עד כאן המשדר המרכזי, מיד אחרינו לקט הפטריוטים, וב-10 בועז גולן עם האולפן הפתוח מארח את חבר הכנסת ניר ברקת. תודה רבה לכם שצפיתם. המשך צפייה נעימה, סוף שבוע נעים, שבת שלום.